פעם הראשונה, ואני מאוד מתרגש, אז עשית את הגרסה הקצרה. את הנאום הארוך לשמור לפרס מפעל חיים שיקבל אותו. יפה, בדיוק. אני אשמח להנחות אותך למרותך. טוב, אל תבלבל אותי. להפך. אז קודם כל, באמת אני רוצה להודות לשופטים ולאקום. הפרס מוענק ליצירה בעילום שם, פרס שמשמח אותי מאוד, פרס שגם סטודנט צעיר וגם מלחין מבוגר ומצליח, כולם שווים בו. ובנוסף לכך אני מוצא את זה כשיקוף ממש יפה של תהליך היצירה, שבעצם כולנו ניגשים להלחין או לכתוב מול דף לבן, וכולנו בעצם ניגשים בעילום שם כשאנחנו יוצרים. בנוסף לכך אני רוצה להודות לעודד קרמלי, המשורר חברי הטוב שכתב את הטקסט. למורי לשעבר והיום חברי, אני חושב שאני יכול להגיד ראובן סרוסי, שאני גם רוצה לחשוב שיש לו חלק גדול במלחין שאני היום. וכמובן להוריי היקרים ולאחיותיי. תודה רבה.